אני דליה מעמותת גדולים מהחיים, אני רכזת תמיכה וסיוע פרטני באזור הצפון. אנחנו נמצאות כאן נופש אימהות של עמותת גדולים מהחיים, זו עמותה למען איכות חיים של ילדים חולי סרטן ובני המשפחות שלהם. הגענו לכאן לאימהות, לילדים חולים. אנחנו 3 ימים מבלות ומתפנקות, והגענו בסיומו של דבר לנאווה קולאז' לקבל טיפולי פנים וגבות ועיצוב שיער ואיפור, רגע לפני שאנחנו חוזרות הביתה, להתמלא ולהתעדן ולהתפנק ולטפח את עצמנו כדי שנחזור יפות יותר ומקסימות יותר אחרי 3 ימים של כיף והנאה. מצוין, רגועה, שמחה, מצוין. עושים לנו טיפולי פנים, איפור, תסרוקות, טיפולי יופי, ממש כיף. אני רוצה להודות לכל מי שבא לכאן, לכל מי שתרם, לכל מי שמשקיע מזמנו. זה עושה מאוד טוב, זה עושה מאוד נעים, זה גורם לנו להפסיק לחשוב על הבעיות של היום-יום. תודה רבה לבית ספר נאווה קולאז'. זה כיף, קיבלו אותנו, וזו הרגשה של חופש, הרגשה של לשחרר, הרגשה של פינוק ונינוחות, ושמטפלים ועושים על הצד הטוב ביותר, ואני מאוד מרוצה, באמת מאוד מרוצה. אני רוצה להגיד תודה לבית ספר שקיבלו אותנו ומטפלים בנו ומשקיעים בנו, ואנחנו מרגישים באמת על גג העולם. רוצה להודות לנאווה קולאז', כל האימהות בעצם רוצות להודות לנאווה קולאז' שבעצם קיבלה אותנו וערכה אותנו וטיפלה בנו ועשתה את זה על הצד הטוב ביותר, וזה לא מובן מאליו, ויישר כוח, כל הכבוד, תודה רבה רבה.